אני כאן, תראה את החתיך הזה, מה נשמע? העניינים. איך אתה חש? בסדר גמור. מעולה. תודה. כל בסדר? כן. תציג את החבר. זה הכנר. דורין. אהלן, אתה עוד לא היית אצלנו. עוד לא, חדש. פעם ראשונה. יפה, תהיה חזק. זה יופי שלי. נהדר. על מה? סטדיווריוס כזה. הלוואי. הלוואי, אה? תמיד אבל טוב לזרוק את המילה הזאת, זה תמיד עובד. לא הייתה, כן, יודעי שזה... מה הציג לך השבוע, על מה כתבת? רגב פנן. רגב. וואי, איזה סיפור. זה היה סיפור של השבוע. וואי, זה חומר נפץ. אני גם חושב, אני לא רוצה להגיד על זה יותר מדי, נראה לי שכאילו הכל די מובן מאליו, אבל לפעמים צריך גם את המובן מאליו... להגיד לפעמים. להגיד כמו שצריך. להגיד ולהלחין אותו. הנה. שלום אבא שלך היום, אתה אוהב אותו וגם מחבר, אבל מה אתה עושה כשמגיע הדרבי במקום באמת לעודד? אולי אתה מוקף משפחה קרובה, אולי הספקת כבר מישהו לאבד, אבל חשוב לך להזכיר שוב לרגל שאבא שלו התאבד. אולי אתה אוהב שרוף בעלתו אבא מושלם, אבל כשרעל כזה יוצא לך מהפה אתה לא באמת בן אדם. בסוף הערב תחזור הביתה לאישה ולילדים, תיתן נשיקה, תחלוץ נעליים, תוריד את הבגדים. בבוקר תקום ביחד כמו שכולם חיים, תסביר לילד בדרך לגן כמה חשוב שנהיה כולם אנשים טובים. אולי אתה אוהב שרוף בעל טוב אבא מושלם, אבל כשרעל כזה יוצא לך מהפה אתה לא באמת בן אדם. תגיד שזה לא כזה נורא שנכנס פתאום הילד הרע, שקט המילים שלא תוכל לעולם לקחת אותם חזרה. אולי מישהו ייקח את זה כאב שלך ויזרוק לך איזו הערה מתחת לאים אימא של החגורה, כמו שעשית לרגל בן אדם רע. אולי אתה אוהב שרוך בעל טוב אבא מושלם, אבל כשרעל כזה יוצא לך מהפה אתה לא באמת בן אדם. צריך להגיד, לא? כן. נגיד לך, בדרך כלל אנחנו מצטרפים לה... בדרך כלל אנחנו מצטרפים לשירים. מתלהבים, מחיאות כפיים, עניינים פה, אני חושב ש... וואו. עוד כליל, אבל היה צריך. לא, אבל היה צריך. תשמע, זה רגע חשוב, שבאמת אנשים צריכים לחזור אל עצמם אחרי שהם עושים דבר כזה. לגמרי. מה שהם רואים את זה והם מרגישים... תשמע, עזוב, זה... טוב, עזוב, נו, בוא, אז שבוע הבא שיש שיר שמח. כן. שהוא צריך להרגיע משהו שמח. משהו מטומטם לגמרי. ושמע, תבוא, תבוא. תבוא גדול. תודה רבה. תבוא. תודה רבה לאמירה, אסף ורמי.
טוב, עד כאן תוכניתנו הצנועה. אנחנו מודים לכם שהייתם איתנו. כאמור, מרתון טבריה למי שהיה במתח, עובר ליום ראשון. עוד סוף שבוע לבלות בעיר טבריה, זה אחלה. סוף שבוע גשום, דרך אגב ראשון אמורה השמש לזרוח, כל סיבוב חטא בגביע, בסוף השבוע, שזה כיף לא נורמלי.